היום נחשף כי בהוראת סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי פנו דיפלומטים ישראלים לממשלת אוקראינה בבקשה להעלות את עצמותיו של מורם הרוחני של חסידי ברסלב לישראל, הרבי נחמן. בכל שנה עולים אלפי בני אדם לקברו של הרבי נחמן בעיר הקטנה אומן שבאוקראינה, וגם מכניסים למדינה לא מעט כסף. עוד פרטים בכתבתה של טל מאיר. דמיינו לכם עשרות אלפי מאמינים פוקדים את קברו של רבי נחמן מברסלב, אבל לא באומן, אלא דווקא כאן, בישראל. את היוזמה הזו מקדמת סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי, שפנתה בבקשה רשמית לממשלת אוקראינה להעלות את עצמותיו של רבי נחמן מברסלב לארץ הקודש. אנחנו רוצים את העצמות של רבי נחמן בארץ ישראל, ויהיה פה ראש השנה. זה נקרא להביא את הצדיק, את הפורטרט של המלך של הרב והשלום מצידי הגן למרכז הגן, מהגלות לגאולה. סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי רוצה לפעול בעניין ויש לה התמקצות, את צריך לתמוך בה, הכל צריך להיות בשמחה וביישוב הדת. רבי נחמן מברסלב נקבר באומן שבאוקראינה לפני כ-200 שנה. קברו הפך לאתר עלייה לרגל לעשרות אלפי מאמינים, בייחוד בראש השנה. אולם היוזמה להעלות את עצמותיו לישראל התקבלה בזעזוע על ידי רבים מחסידיו. לעצם העניין של כל מיני פניות, תמיד היה קבוצות שאולי הם כאלה ואחרות שאמרו בוא נעביר את רבי נחמן, אז פעם הם רותמים את הדמות הזאת, פעם את הדמות הזאת, אבל זה מעבר לזה, אין בזה שום דבר. לפני פטירתו הוא הצביע על המקום, הוא אמר לרבי נתן, פה אני רוצה להיקבר, על מקום קבורתו, הוא בחר אותו עוד מחיותו. למי שלא יודע, המקום הזה הוא קבר אחים אחד גדול של 30,000 קדושי אומה שקבורים במקום הזה, ושם הוא רצה להיות קבור יחד איתם. בשנים האחרונות הפכה אומן לאטרקציה רוחנית, מאחוריה עומדת תעשייה שמגלגלת מיליונים בשנה. בנוסף לעליית מחירי הטיסות והנדלן, סמוך לציון הקבר הוקמו בתי עסק אוקראינים וישראלים שזיהו את הפוטנציאל העסקי בחסות רבי נחמן. אוקראינים כמובן שלא ישמחו, הם כמובן מתנגדים כי הם רוצים לעשות את זה קופה, אבל אנחנו אומרים להם, רצחת וגם ירשת, לא מספיק רצחתם, כל כך הרבה יהודים שם. רבי נחמן על קבר של 30,000 יהודים שהאוקראינים רצחו, עכשיו גם רוצים לתפוס אותו, לעשות אותו אסור ציון. יכול להיות שאנחנו נפנה להג. בכל פנים, אנחנו פונים לראש הממשלה לעשות את כל מה שהוא יכול, להביא את רבי נחמן לארץ ישראל, להפעיל את הלחצים של מדינת ישראל. מממשלת אוקראינה לא התקבלה תשובה רשמית, אך לדברי החסידים, הסיכוי שהאוקראינים יוותרו על רבי נחמן כמעט אפסי. על אף גילויי האנטישמיות במקום, גם באוקראינה מבינים שציון הקבר מושך רבבות מהארץ ומעולם, וכך נראה שחסידי ברסלב ימשיכו לטוס לאומן גם בראש השנה הבא. כן, ונאמר שלום לנועה ירון דיין, ערב טוב. ערב טוב. אז מה אומרים על זה בציבור הברסלבי? אני מניחה שהדעות חלוקות בעניין. זה נורא מצחיק. אולי אחת הבעיות והמתנה הגדולה ביותר, זה בטוח, של חסידות ברסלב, זה שאין באמת מישהו אחד שאפשר לשאול אותו. רבי נחמן מברסלב, הוא הביא מודל שלא היה ביהדות אף פעם. בעצם הוא זה שהמציא את הפירמידה. במקום אדמור שהילדים שלו יורשים אותו, ועם הילד הבכור שלו הוא קצת אהבל, אז נותנים לשני, ועם השני אהבל, אז נותנים לשלישי. הוא פשוט אמר, אתם תעשו תלמידים, שיעשו תלמידים. ובברסלב כולם תלמידים, ולכן אין אף אחד באמת שהוא יכול להגיד, אנחנו בעד או נגד. אבל אני רואה שהדעות חלוקות, יש חלק חושבים שבעד, חלק נגד. מה את חושבת? אני מאוד הייתי רוצה שהקבר של רבי נחמן יהיה בארץ, כמובן. מה זאת אומרת? מצד אחד. מצד שני, קשה להאמין שזה באמת יקרה, קודם כל, כי זה מקור כסף. זה סגסוג מטורף מה שהולך שם. אגב, לשני הצדדים, גם לתעשיית הטיולים לשם וגם לאוקראינה. אז אני מצד אחד, אני באמת 5 פעמים בשנה לוקחת קבוצות של נשים, מצד שני אני התעקשתי אף פעם לא לקנות שם נדלן. דבר שאדם מסוגי ראוי היה אולי שיעשה, כי היו זמנים שאפשר היה ממש לקנות שם בזול. לא קניתי, ובזה הראיתי את דעתי בעניין, זאת אומרת, הלוואי שיביאו אותו לארץ. הייתה פעם, אגב, יוזמה כזאת, כשרק נפלה ברית המועצות, הייתה יוזמה של הנשיא הרצוג בזמנו, הוא ביקש את זה בתור כאילו מתנה לפתיחת היחסים, והוא קיבל, הוא קיבל, ואז מי שהפיל את הביצוע של זה היו דווקא חסידי ברסלב, שלא היה להם את האומץ להטריד, את יודעת, זה דבר גדול לעשות דבר כזה, זה גם דבר שהוא די מפחיד לעשות. היה אחד, רבי ישראל דוד עשר, אגב, הערב זה יום ההילולה שלו, הוא היה בעד. מי תחזק את המקום, נועה? הישראלים או אוקראינים? כן, ישראלים, בוודאי. ברור, נכון? זאת אומרת, יש ועד ויש... יהודים או ישראלים? ישראלים. ישראלים, ישראלים. ישראלים. גם בתוך ברסלב זה פעם בשנה, שנתיים, זה עובר ידיים. זאת אומרת, מי שמנהל שם... תשמעי, יצא לי להיות בציון לפני כמה שנים,
כל פעם שאני מגיעה לאוקראינה ככה, חולפת לי בראש המחשבה, התהייה, את יודעת, על כל מה שהיהודים עברו שם בשואה, ואם באמת צריך להשאיר שם את הקבר, את הקבר הזה, זה דברים שעוברים לך בראש? אני רואה בזה ניצחון גדול, כשאני נוסעת עם אוטובוס של נשים, ואנחנו נוסעות, ואנחנו בחירות מוחלטת, ואנחנו מתפללות איפה שלא רצו שיהיה יהודי, אפילו לא אחד, שיבוא להתפלל, אם זה בברדיצ'ב, שזה בית קברות עתיק שהופצץ וחזר והופצץ, אם זה במז'יבוש, אם זה באומן, שזה באמת, זה דבר מדהים לראות, אומן נהייתה, היא נהייתה עיר מתוקה. פנינה כזאת, זאת אומרת, זה היה נורא פעם לנסוע, היום? זה תרומה של היהודים. כן, זה בעיקר... לאוקראינים האנטישמים. האוקראינים המאוד מאוד אנטישמים. מצד אחד, נכון. שהיו שותפים של הנאצים בצורה מאוד אקטיבית. נכון, נכון. אנחנו נותנים להם מתנה גדולה, ותורמים לכלכלה שלהם ולסגסוג שלה. אז אפשר לראות את זה גם ככה, אפשר לראות גם, את יודעת, את העובדה שאנחנו עושים את שלנו, ואנחנו עושים את זה באמת, אנחנו מתפללים בראש מורם, ומזימתם בעניין הזה לא הצליחה. לא בכל אוקראינה. כן, לא. באוקראינה יש בעיות. יש המון בעיות באוקראינה, המון בעיות באוקראינה, ואני אומרת עוד פעם, הלוואי, אני, אם יהיה מישהו שירים את הכפפה, באמת יהיה אומץ... את חושבת אבל שזה ישים, או שמדובר באיזו הצעה פופוליסטית ככה, פוליטית? קרו דברים מעולם. ההצעה הזאת, זה יפה שפוליטיקאים מתעסקים את דברים כאלה, ועיקר ציפי חוטובלי, שאני בטוחה שזה גם קרוב לליבה, האישה המתוקה הזאת, באיזשהו אופן, אבל זה לא יקרה. כן, אנחנו בכל מקרה, עם הציון שם כאן, אנחנו נמשיך ליהנות מכתביו של הרבי נחמן. נועה ירון, תודה שהגעת אלינו. תודה לכם.